לאימון יותר רציני. אבל אל תדאג, יהיה בסדר. אנחנו יורים היום 7 כדורים. יותר, יותר. יותר? הרבה יותר. גם דם פרנסי, מה הייתם מהטובים? אז אתם תראו היום ב3 מצבים. טוב קטן, אוקיי? יד שמאל, גחון הרובה, יד ימין, צוואר הקט, הכל הפוך. בואו נסגור טלפונים, חבר'ה. אוקיי, כיוון המטרה. המצב בעמידה הוא קשה מאוד. למה? אז זה קשה. אבל אני חושב לי 4 כדורים, 4 יוסי, בעמידה. פיסוק, זה המצב. יש? אוקיי, כולם? ריחה חזקה מהם. בכל הגוף זה גם טוב? כן, עדיף בתוך הגוף. שש. מי זה פה יפה? אני. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, איפה הוא אחד? למטה.